אנחנו בפירינאים בשמורת קולומרס, יש כאן נחל מדהים, יער מדהים, מפלים, עוד מעט נגיע לאגמים, הרים מטורפים, מזג אוויר, פריחה בכל מקום, פרפרים, פופושיות, טבע מתפרץ, קורניות, ביקיה, דרדרים, ביי. אנחנו קרובים לעיירה ביאיה, זה נקרא, כותבים את זה ביאלה, אבל מבטאים את זה ביאיה. עוד מקום למעלה, יש אגמים, ארץ של נופי אגמים קטנים, גדולים, מדובר כאן על עשרות, 50, אולי יותר, ריכוז מאוד גדול. שמורת קולומרס, לא רחוק מביאיה. תמשיכי שחר הלכת, תמשיכי. לא, תעברו את זה רגע.
צמח הדיגיטלי, אוף, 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 מהתחלה. זה פרח הדיגיטליס, שגדל בגבעים גבוהים. עליו עשיתי עבודה סמינריונית בתואר ראשון. זה צמח רפואי מאוד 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 חשוב. מפיקים ממנו חומרים לריפוי מחלות לב. כמובן שבמינון גבוה הוא צמח מאוד רעיל. עשיתי עליו עבודה, בחיים לא ראיתי אותו במציאות. והנה הוא בא לכאן, אני באתי אליו. כאן, על יד האגם המדהים הזה. Also, me did it. Also, me did it. Nice. Nice.